down south. הכל קורה מתוך סיבה, הכל קורה רק לטובה, הכל קורה לאהבה, וזה רק מה שהיא אמרה. אך אני לא מאמין לשקרים אני חסין, בינתיים רק ממתין, עוד ועוד גודל הפין. אני מתבגר, זמן חולף מהר, מסתכל על העבר אבל זה לא עוזר. הוא לא חוזר, לחיות ברגע משחרר, נהנה גם לשורר ולזמר. סליחה אם אני קצת חופר, בלב שלי דבר בוער, ממשיך לבור לנצח, אל תאשים אותי ברצח. הדבר היחיד שרצחתי זה אני הישן, מאז שאני כבר קטן, אוהב סלמון מאושן, אפילו כבר בגן. אבל סופו של דבר, אני בחור מחודש, תמסור לאיציק תדש, הוא נהנה לו מקש, אך הוא בחור כוח קלש. אני בחור חזק, הבנתי את המשחק, והנה עוד ממתק לשים על הדלפק. הדבר שלי מגיע רק מסוף המסע, זרקתי קורמן רטול ואז מיד הוא נסע. נסע, בדרכו הוא פסע, יא יית יית יא בום צ'קה לקווה. איזה מסיבה הולכת, פה בדרום, זה מעלה לי את החום. כנראה שגם היום אני אקטע את החלום, אחיה במציאות, מועמד לנשיאות, אך לא כמו דונלד טראמפ, הכתום הזקן, יותר כמו מוטי פולה, הבחור המעצבן. אוי נולד לו בן, הוא כבר מעונן, שאלתי אם נעים לי בידיים, התשובה היא כן, תן, תן, תן בבי, תן, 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 מה עשיתם שום? התשובה היא לא, לא, בוא לפה, תגיד לו שהבעיות שלו, הבעיות שלו, הוא לא רוצה לדבר, וזה נורא חבל, נגמר הזמן, פתאום מזל, פתאום מזל, נגמר הזמן חבל. יושב לי פה בזולה, מחמם לי את הטולה, איי, אני כולי זהב ואת תיאקום מהבולה, איי. שרתה עם סיגריה, איי, בוא נגיד קוראים לה מריה, איי, יא. קומר את המצ'ק לבמבה, כמה עובר אוקיי לצמבה. גנט לא בחור מזמין, גנט לא אוהב חמין, אתה נראה לא מאמין, יא, איי. יא, איי. מוציא את הגלוק מהאסלה, יונתן לא חבר של משטרה. בני זונות שתי כלבות מתמסות לי במקביל, עונה רק לאחת ואת השנייה מפיל. אני גרנית ריאות של פיל, אני חזק אותה מפיל, יא איי יא איי יא. אין לי גוצ'י יש אדידס, אין לי כסף יש לו פנחס הזיין המיומן, כי יש לו גני מתימן, לאפה לאפה עם שוואמה וודקה רדו ובנדנה, וגם לא תשעים ביד כי אני גנגסטר מלומד, דורך על הגמד זוקר כל מה שבא ליד, כי אני חד עיניים שנט לא מתלוצץ, תכין לי טיין קצת לימון ושתיים סוכר פקפו לו לינגו ביתר, יא. יושב לי עם הגנג, איי, יושב לי עם הגנג, איי, מאה שאין הרגילה ויושב לי עם הגנג, יא, איי, יא. אכלתי ימי פיצה זה היה מגניב, חרבנתי על בחור מוזר קראו לו סטיב, היה לו וחד ניב, שיניים כה גדולות מחכה לו בפינה והוא דורש מכות, נראה לי יש לו פוט, תחבר את הנקודות ותחבר גם כן להוט, הוט מובייל, החברה כוסית מגרה, אחלה מגירה, מגירה שמכילה ערכה ספירה לתפור, לתפור את החור.